דוקטור יגאל קיפניס, היסטוריון של מלחמות ישראל, כן, כתבת כמה ספרים מאוד משמעותיים, כמו 1973 דרך למלחמה, 1982 דרך למלחמה. ואנחנו ככה יצא לקראת 50 שנה למלחמת יום כיפור. עשינו איתך כמה שיחות, כן, והשיחה האחרונה בינינו הייתה ממש, אני חושב, לפני שבועיים, שלוש, כן, בחמישה באוקטובר היא עלתה. חמישה באוקטובר, כן. בדיוק יומיים לפני כל האסון הזה, ואני יכול להגיד שהרבה מהדברים שאנחנו דיברנו מאוד אקטואליים. איך אתה מרגיש עכשיו, אחרי השיחות שעשינו לקראת 50 שנה ל-73, ופתאום זה מה שקורה? כן, אני חושב שהרבה מאוד אנשים אומרים, אמרנו, ואנחנו באמת יודעים שאמרו, והפיתוי, מצד אחד זה לא נעים להגיד כל פעם אמרנו, ומצד שני הפיתוי להגיד אמרנו הוא כל כך גדול לאור האירועים הכל כך טראומטיים שעברנו, וכשאני עברתי על השיחות שלנו, שכמו שהזכרת, אחת יומיים לפני המלחמה, והשנייה שבוע קודם, עברתי נקודה נקודה, ואני ראיתי איך כל הדברים היו רלוונטיים, ואולי ניגע בהם. אני יכול גם להגיד שנתתי הרצאה על הנושא של 73 במיאמי בשישה באוקטובר, והשנייה הייתה בשמונה באוקטובר, ולא שיניתי מילה מההרצאה, רק שיניתי את הכותרת, במקום מבט אחרי 50 שנה, נתתי כותרת מבט אחרי 50 שנה ויום. אז בואו נראה איזה נקודות אנחנו הדגשנו בשיחות בינינו, והן כל כך רלוונטיות להיום. קודם כל, דבר אחד שאמרנו, שמדברים על העבר, זה בעיקר כי צריך להבין מה היה, כי זה יכול לקרות כל יום, זה יכול לקרות מחר, זה יכול לקרות בעוד שנה, אנחנו צריכים להבין מה היה. זו נקודה אחת חשובה שהדגשנו, ותראה כמה היא רלוונטית. נקודה שנייה שעולה, זה קריסת הקונספציה המדינית, נכון ל-73, אולי נרחיב תכף, נכון גם ל-82, וכמובן היא עולה היום, קריסת הקונספציה המדינית. נקודה שלישית, זה ביטול יתרון היוזמה. דיברנו על זה ב-73, נדגיש את זה עכשיו. אותו דבר פה, השארנו את היוזמה לצד השני, מול איום. דיברנו על הונאה, כמעט ולא דיברנו על הונאה לצערנו, התחלנו לדבר על זה, אמרנו שזה רק עכשיו מתחילים לדבר על זה, ותראה למה נחשפנו בשבעה באוקטובר. נקודה נוספת, איך לא כישלון המודיעין, הרחבנו בזה, מיותר להגיד מה זה רלוונטי להיום. נקודה נוספת, יחסי הגומלין בין המערכת הצבאית ובין מקבלי ההחלטות, נקודה כל כך חשובה, אני חושב שאמרתי, היא התקיימה אז, היא מתקיימת תמיד, היא מתקיימת גם היום, שהיום אמרתי זה היה עוד לפני השבעה באוקטובר. כולנו עדים למשמעות של המערכת היחסים בין ראש הממשלה ובין מערכת הביטחון היום, כל כך משמעותית. התרבות הפסולה של ועדת החקירה, זה נדמה לי זה משפט שאתה אמרת, ואנחנו שנינו הסכמנו שוועדת חקירה, התרבות שלה זה כל כך נוראית, ותראה מה עומד היום על סדר היום. כן. ואולי הנושא האחרון זה לקיחת האחריות. דיברנו על זה לגבי 82, אני מדבר על זה גם, דיברנו לגבי 73, אני מדבר לגבי 82, וכמובן זה עולה מיד גם היום. אז אולי נעבור נקודה נקודה. אני הייתי מוסיף פה עוד אמריקאים, נושא שאתה חקרת אותו הכי הרבה, זה למעשה הדרך למלחמה, שזה הכל סביב המדיניות האמריקאית וישראל. אתה צודק, יש פה שני היבטים, ואולי אני אדגיש, אני לא חקרתי את המלחמה, אני חקרתי את קבלת ההחלטות בדרך למלחמה, ובנושא הזה אנחנו צריכים להבין בדרך אל המלחמה, שאנחנו תמיד תמיד פועלים באותה מסגרת, שהמדיניות הגלובלית מכתיבה לנו, שהמעצמות העל, אנחנו שחקנים מרכזיים, אבל עד גבול מסוים. זה היה נכון בדרך למלחמה, וההערה שלך נכונה מאוד לגבי מה שקורה עכשיו אחרי המלחמה. אנחנו אולי נדבר על זה תכף שנרחיב נקודה נקודה, מה הייתה הפעילות של קיסינג'ר מיד אחרי המלחמה האמריקאים, ומה קורה עכשיו עם האמריקאים, המעורבות הכל כך, נאמר בוטה, אבל מעורבות חזקה שלהם, שהיום אנחנו למעשה לא יכולים לזוז מילימטר ללא אמירה שלהם. אז אולי הנקודה הראשונה הייתה שדיברנו על חשוב להבין איך זה קרה. ואולי אני אגיד פה שבמידה רבה הפריע לי בדיון הזה,
שכשהתעדכן המחקר, אנחנו היינו עדים לגישות חדשות שזה עולה, לא חדשות, אבל כריאקציה למחקר מעודכן, עולות הגישות האפולוגטיות, והן מפריעות לנו להבין את מה שאנחנו צריכים להבין לגבי העתיד. לדוגמה, ניסו להמעיט בכישלון המערכת המדינית שקבעת החלטות, וכמעט חסמו את הדיבור על ההונאה, מתוך גישות אפולוגטיות, מתוך גישות של מאבק בין גורמים אישיים או מוסדיים. וכמה זה חסר לנו אם היינו מדברים על ההונאה של המצרים, אולי היינו יותר מודעים להונאה שגם החמאס יכול לעורר. ואני אמרתי, אני לא זוכר בשיחות בינינו, אבל אמרתי וכתבתי גם שהדבר, הכלי העיקרי שיש לנו כציבור להתמודד מול קבלת החלטות, קראתי לזה אימת משפט ההיסטוריה. כלומר, אנחנו צריכים לדבר על העבר כדי שראשי הממשלה היום ומחר תעמוד בפניהם אימת ההיסטוריה. אסור לנו לטשטש את זה, אסור לנו, אנחנו צריכים לדבר על זה כמו, לחקור כמו שצריך, להציג את זה כמו שצריך, כי זה מה שחשוב. אז זה לגבי החשיבות לדבר על העבר ולקשור את זה להיום. והנה הדוגמאות, הדבר הראשון, הקונספציה המדינית. בואו נראה מה היה לנו ב-73. ב-73 חשבנו שישראל יכולה להשיג הסכם שלום, וגם לספח שטח גדול מסיני, או כמו שקיסינג'ר אמר, שישראל שקטה באשליה שהיא יכולה לרכוש שטח ניכר וגם להשיג שלום. זה ציטוט ממנו, זו הייתה קונספציה. ולכן ראש הממשלה לא רצתה לנהל מסע ומתן, אם במסגרתו, במסגרת הסכם השלום, אנחנו נצטרך לוותר על שטח נרחב מסיני. זו הייתה קונספציה מדינית, זה לגיטימי שלראש הממשלה תהיה קונספציה מדינית, היא קרסה, ואם אני מסתכלים על העבר, היינו מודעים לזה שהיא כל כך רגישה להתמוטט. הקונספציה מדינית נוספת הייתה שמצרים לא תפתח במלחמה מסיבות מדיניות, ובניגוד לאמן דרך אגב, שאמן ביסס את זה על שיקול צבאי, אבל מערכת השיקולים של גולדה ודיין התבססה על שיקול מדיני, על קונספציה מדינית, וגם היא קרסה. יש לנו ציטוטים, אני חושב שדיברנו עליהם, אז לא צריך להרבות בהם עכשיו. אולי הדוגמה הכי טובה, אני אזכיר אותה, רק שצביקה זמיר, שהוא נפגש עם אשרף ארואן בלונדון, כמה שעות לפני המלחמה, הוא אמר לו, למה לסאדאת לפתוח במלחמה עכשיו? הרי הוא הולך להפסיד את כל ההישגים המדיניים שיש לו מול קיסינג'ר. שוב, זו הייתה הקונספציה המדינית, והיא קרסה. אני יכול אולי להוסיף, שוב, המחקרים ה-82, לא נרחיב, אבל גם ב-82 קרסה קונספציה מדינית, שאנחנו יכולים לכפות על מדינה, על לבנון, נשיא כלבבנו, כדי שירכוש, ישיג, יסכם איתנו על הסכם שלום. זה קרס. היה גם חוסר מזל שם. אני לא הייתי אומר חוסר מזל, זה, מה זה חוסר מזל? זה דבר שלא ניתן לעשות, גם אם היה, אנחנו גולשים ל-82, אבל גם אם בשיר ג'ומייל לא היה נרצח, למרות שלא היה לה שום סיכוי לשרוד בסיטואציה שאנחנו כפינו עליו, הוא ידע את זה, הוא אמר, תכפו על ההסכם שלום אני ארצח. אז גם אם הוא היה נשאר בחיים, לא היינו יכולים להחזיק את השלטון שלו, אלא אם היינו נמצאים בלבנון כדי להגן עליו. אבל 82 זה סיפור אחר, כי יותר בניין אותנו ב-23 מה קרס. קרסה הקונספציה, שאני מצטט, שהרשות המציפלית היא נטל והחמאס הוא נכס, שאנחנו צריכים לחזק את החמאס כדי להחליש את הרשות המציפלית. זה קונספציה מדינית לגיטימית של ראש ממשלה. רשות הפלסטינית. רשות הפלסטינית, סליחה, כן. אבל זה היה בנוי על זה שהוא פרטנר שהוא סך הכל נוח היה, נכון? כי אנחנו לא רוצים להיכנס לכן אנחנו לא נלחם בו, אנחנו נחזק אותו, נעביר לו כסף, אנחנו ננסה לשפר שם את התנאים. זה קונספציה מדינית לגיטימית שקרסה. קרסה קונספציה מדינית נוספת שלא להתמודד מול החמאס במהלך צבאי, כי אנחנו רוצים להגיע לנורמליזציה עם סעודיה, ואם אנחנו נתחיל עכשיו מהלך צבאי, אנחנו נחבא במהלכים האלה. כל זה קרס, וזה לא קשור לשום דבר אחר נוראי של כישלון ההרתעה וכישלון המערכת הצבאית. זה קודם כל כישלון קונספציה מדינית. זאת הנקודה שנגענו בה, ראינו מה היה ב-73, גם ב-82,
וגם לפני כן, שלושה אני רוצה שבועות. פה לחדד, זאת אומרת, אני מבין שהחמאס נבחר כפרטנר מועדף, כי הוא לא אתגר אותנו מבחינה בינלאומית, בוא נגיד את זה ככה. הוא לא רצה מסע ומתן, והיה לנו קל להתמודד מולו. ואני רוצה רק להזכיר שזה לא סתם שאנחנו בחרנו בו. רשות הפלסטינאית החליטה ב-2019 או 2017, אני כבר לא זוכר, להפסיק את התמיכה הכספית בעזה. זאת אומרת, הם אמרו, בסדר, עזה לא נתונה למרותנו, שהסתדרו לבד והפסיקו לשלם שם שכר של הפקידים, מורים, של כל הדברים. עכשיו, מה שישראל עשתה, היא הלכה לקטר, סגרה עסקה עם קטר, והתחילה לממן את עזה. כי עזה הייתה פושטת רגל ללא התערבות ישראלית, בואו נגיד את זה נכון, ככה. נכון, אתה ממשיך את ההסבר של הקונספציה שאנחנו צריכים לשמור על החמאס כבעל אוטוריטה ברצועת עזה, ואנחנו לא נתמודד איתו צבאית בגלל זה. אז אפשר להרחיב על זה הרבה, אבל אנחנו עוברים נקודה נקודה, אנחנו חושב שבראשי פרקים הדגשנו את הנקודה הזאת. נקודה נוספת זה ביטול יתרון היוזמה, כל כך חשוב, נדמה לי שבשיחות שלנו הזכרתי שב-67' זו הייתה נקודה כל כך חשובה שהובילה את המטכ"ל להתעמת עם ראש הממשלה אשכול, כי הם רצו שלא נאבד את יתרון היוזמה, כי בלי יתרון היוזמה בתחילת המלחמה לא היינו יכולים לעשות את מה שבסוף עשינו ב-67'. מבצע מוקד של חיל האוויר לא יכול להתקיים אם אנחנו לא היינו היוזמים במלחמה, אם היינו צריכים להיגרר למלחמה לא היינו מבצעים את זה. כיוון שניצחנו לא שאלנו את כל השאלות, ולא שאלנו את השאלות, ולא הבנו אותם, לא היינו מודעים למשמעות של היוזם, ושילמנו על זה מחיר יקר ב-73, כי ב-73 שוב אנחנו חוזרים לזה שתכתיב מדיני לקח מצה"ל את יתרון היוזמה. היו תקלות אחרות, אנחנו מכירים אותן, אבל קודם כל, בלי יתרון היוזמה, צה"ל עובד כשהיד שלו קשורה מאחורי הגב. זאת הבעיה הקרדינלית. כשאתה מאבד את יתרון היוזמה, אתה מופתע, ואתה פרוץ לכאוס, לטירוף כן, המערך. ואתה גם פועל לפי תוכנית המלחמה של האויב. זה גם חשוב בוודאי, מאוד. זה אתה דרך צריך אגב מה להגיד. שאנחנו גם עושים היום. אנחנו פועלים לפי התוכנית של חמאס. זה יהיה ברור. כן, אז אנחנו איבדנו יתרון היוזמה ב-73, וגם הפעם אנחנו ויתרנו ליתרון היוזמה, שנתניהו אמר, אני מזכיר, אני מצטט, הוא אמר, אנחנו קובעים את המקום ואת הזמן לפגוע בהם. כלומר, היו מודעים לזה, אבל לא ביצעו את זה. ולכן המערכת השיקולים הייתה מערכת שיקולים מדינית, מתי אנחנו ניזום ומתי אנחנו לא ניזום, ואנחנו ידענו את הכוח הצבאי, את היכולות הצבאיות של החמאס, או את הכוונות הצבאיות שלו אנחנו ידענו, אבל החלטנו שאנחנו כרגע אנחנו לא יוזמים את הטיפול בו. זה שוב מחזיר אותה לנקודה שאנחנו צריכים להתייחס לאיום הצבאי שמולנו קודם כל, ואחר כך לעשות את השיקולים האחרים. נושא נוסף שדיברנו עליו, העונה, תראה, ידוע, ב-73 והיום אנחנו יודעים, המצרים יצאו למלחמה מתרגיל. מזכיר לנו משהו לגבי מה שקורה עכשיו, הם תרגלו ותרגלו ותרגלו, ולצאת מתרגיל, לעשות את העוד צעד אחד של הכמה מאות מטר האלה, זה עניין של החלטה של פחות מחצי שעה, לא צריך, אין בשביל זה התראה, אין לזה התראה. אם אדם אחד החליט שמעכשיו את התרגיל ממשיכים למהלך, מהלך האמת, אין לזה התראה. עכשיו, ההונאה גם היא הרבה יותר מורכבת. שוב, ב-73 את ההונאה עוד לא חקרנו. בעיתוי מדהים, יום אחרי שאנחנו דיברנו, בשישה באוקטובר 23 פרסם זאבי פרקש מאמר בידיעות על מסקנות ראשונות שלו מההונאה. כי הוא חקר את זה, הוא אמר, תראו, קשה לחקור את ההונאה, הרבה אנשים מפריעים, אנשים מעורבים, נקטו עמדה, קשה מאוד לחקור וקשה מאוד לפרסם. אבל הוא החליט בשישה באוקטובר לפרסם את עיקרי הדברים יום אחד לפני זה. ומי שקרא את זה רואה את כל היסודות שהיו בהונאה המצרית, הם גם כנראה היו ב-2023, ופה אנחנו צריכים להסתייג, להיות קצת זהירים, כי אנחנו מניחים מה היה ב-2023, חלק אנחנו יודעים, הרבה אנחנו לא יודעים, ייקח עוד כן, זמן. אני פה רוצה להגיד שאני כמעט בטוח שהרבה מאוד מקורות שהיו לנו בעזה כנראה עבדו עלינו, אין לנו שום ידיעה, כן, אני מדבר על זה רק מתוך
הנחה שלא מבוססת על שום מידע, כן, אין לי מידע, אבל לדעתי ברור שחלק מהפירוש הזה של הפעולות של החמאס, שהרבה אנשים אומרים, איך יכול להיות שמערכת לא הבינה מה שתצפיתנית ראו ודיווחו, ואני פה מיד אומר, כנראה שיצרו אצלנו מידע, יצרו אצלנו מצג שהוא לא נכון, וזאת נכון. עבודה שדורשת הרבה תחכום. האמירה שלך היא מאוד מאוד חשובה, אני בדיוק התכוונתי להגיד את זה, שב-73 חלק מההונאה חלה על הפעלת סוכנים. היה הרבה מאוד מידע ומידע, ואז גם יש דיסאינפורמציה. ב-2023 קשה להניח, אנחנו אומרים קשה לנו להניח שלשב"כ לא היו מקורות בעזה. מלא מקורות, חלקם גם נתפסו והוצאו להורג, הגיע המון מידע. כשיש שפע מידע יש גם הרבה דיסאינפורמציה וגם זה פרוץ להונאה. אז יכול להיות שזה אנחנו נדע אולי בעוד 50 שנה, אני לא יודע, אני מקווה שהפעם תהיה פתיחות יותר גדולה לשים את המידע על השולחן, אבל אני מסכים לגמרי למה שאמרת, שיש סיכוי סביר שגם משם הגיעה אינפורמציה מוטעה. אז זה היה כמה מילים על ההונאה. אני עובר לנקודה בכישלון המודיעין. אמרנו, אני לפחות אמרתי, ואני אומר את זה כל הרצאה בעשר שנים האחרונות, שצריך להבין שגם מודיעין טוב לא בהכרח יספק התראה, הוא לא בהכרח יספק הערכה מדויקת או הבנת כוונות. הונאה מתוכננת סביר שתצליח. תפקיד המודיעין הוא כפול בגדול. אחד, לספק מידע, להגיד מה קורה עכשיו, ואנחנו מקווים שיש לנו מודיעין מספיק טוב להגיד את זה. התפקיד השני שלו זה להביע הערכה, אבל אני אמרתי, נדמה לי שהשתמשתי במילים האלה, שצריך להבין שמודיעין הוא לא מגנת עתידות, הוא לא בהכרח ידע מה קורה בעוד יום או בעוד שעה או בעוד חודש, הוא נותן הערכה, מקבל ההחלטות צריך לשמוע את זה, כשהוא שומע את זה, מרגע שהוא שמע את זה, וזה לא משנה אם הוא קיבל את זה או לא קיבל את זה, מרגע שהוא שמע את זה, האחריות עוברת אליו. אני חייב להגיד שרוב הערכות של המודיעין, ואם אנחנו מסתכלים לא על המודיעין הישראלי, ואני כל פעם חוזר על זה, אלא מסתכלים על המודיעין בתקופה המודרנית, מסוף מאה ה-19, ברגעים הקריטיים רוב הערכות היו לא נכונות. צריך להבין את זה, נגיד, אתה יכול לקחת את זה ממלחמת העולם הראשונה, צבא רוסיה לא העריך את אוסטריה, כן, ממש כשל בהערכה של אוסטריה. הכי מפורסם, אני לא יודע, שהיה מלחמת העולם שנייה, כן, לסטלין, ברור שגרמניה בשום מצב לא תתקוב את ברית המועצות. כשיש לה מלחמה עם אנגליה, הרי לכולם ברור שגרמניה הסיקה לעצמה מסקנה ברורה לא להילחם על שתי חזיתות. לכן לא משנה מה תביא איזה מידע, ברור שהיא לא תתחיל מלחמה. אותו דבר, אני מניח, קרה גם לנו וגם היום, ב-23. אז אני רק אוסיף, אתה צודק לגמרי, ואני רק אוסיף לך שגם ב-67 צריך לזכור שהערכת המודיעין כשלה, הוא היה ראש ממשלה, אמרנו ראש אמן מאוד מאוד מעורך, הערכה שלו שבשנים הקרובות לא תהיה מלחמה, קרסה ביום אחד. אז שוב, דבר אחד זה לבדוק למה הערכה של המודיעין לא הייתה נכונה, זה עניין מקצועי, עדיף שזה יעשה, אני חושב שאמרתי את זה, עדיף שזה יעשה לא בפרעסיה, לא מול התקשורת, לא בוועדות חקירה, זה תחקיר מקצועי. מה שחשוב מהדבר הזה, שמקבלי ההחלטות צריכים לדעת, להיות מודעים לעובדה שהערכה של המודיעין, צריך לקחת בערבון מוגבל, למקבלי ההחלטות יש נתונים יותר מה של המודיעין כדי לשקול את הדברים. גם האחריות וגם יש להם מידע נוסף שאין לראשי המודיעין, מידע מדיני. אז זה לגבי כישלון המודיעין. עכשיו, יחסי הגומלין בין המערכת הצבאית ומקבלי ההחלטות, מה לא נאמר על זה לגבי 73, מה להגיד ומה לא להגיד, מה ידע ראש אמן ומה לא ידע ראש אמן, ולגבי מה נאמר על זה לגבי היחסים האלה אצלנו לפני השבעה באוקטובר. אנחנו זוכרים שמערכת המודיעין והרמטכ"ל רצו להזהיר את ראש הממשלה מכך שאירוע גדול, נאמר אפילו יותר גדול מ-73, עלול להתרחש כתוצאה מהמדיניות של הממשלה, וזה לא משנה אם הם תומכים במדיניות של הממשלה או לא תומכים, הם צריכים להגיד מה ההשלכה של זה על המערכת הצבאית, והם באו וסירבו לשמוע אותם.
וזה יצר מתח גדול מאוד בין המערכת הביטחונית וראש הממשלה. אנחנו רואים את זה גם היום, אי אפשר להעלים את זה, זה נראה, זה מדובר. הדברים של ראש הממשלה כלפי הרמטכ"ל וכלפי ראש אמ"ן, שנאמרו תוך כדי מהלך צבאי, זה קריאת קרע כמעט בלתי ניתן לאיחוי. המשמעות של זה היא דרמטית. דיברנו על זה לפני השבעה באוקטובר, הדגשנו כמה זה חשוב, והנה אנחנו רואים את התוצאות. זה כל כך מרתיח לראות את המחיר שחוסר ההתייחסות לנושא הזה. פשוט כמעט אין מילים. אבל אני רוצה להדגיש בנקודה הזאת מה שהיה בעבר. תראה, ב-73 דיין לא קיבל את הערכת אמן על סבירות נמוכה למלחמה משיקולים צבאיים. הוא אמר לאלי זעירה על ההתראות במאי, תשמע, אתה טועה, זה נכון שהם לא יפתחו במלחמה, אבל לא בגלל שיקולים צבאיים, השיקולים שלו היו מדיניים. כלומר, דיין לא קיבל את הערכת אמן, וזה בסדר, זה מותר לו לקבל את זה, ומותר לו לתת שיקולים נוספים. אבל פה יש עוד פעם בעיה, יש לך נתק בין הדרג המדיני לדרג הצבאי, וכפי שאנחנו מבינים היום, אמן לא היה מודע אז ב-73 לכל המהלכים המדיניים, ואני לא יודע אם אמן היום היה מודע לכל התהליכים שהתרחשו, אני לא יודע, ואז אני אומר, יכול להיות שפה אנחנו חוזרים לעוד פעם מצב שמי שאמון על הערכה, בסוף אין לו את התמונה המלאה גם. נכון, אמן לא יודע מה עובר, הוא יכול לדעת הרבה פעמים יותר טוב מה עובר בראש של מדינאי במדינת אויב, הוא לא יודע מה קורה בחדר של ראש הממשלה, אין לו הזנות בלשכת ראש הממשלה או בדירה הפרטית שלו, כלומר הוא לא יודע מה מערכת השיקולים שלו, שהיא לגיטימית, לראש הממשלה יש כל הזכויות, כל הפריבילגיה לשקול את השיקולים המדיניים, אמן לא יודע את זה. אני רוצה להדגיש פה עוד נקודה שאני חושב שהזכרנו אותה, אבל שאנחנו מחברים את זה 73 לעכשיו, כדאי להזכיר את זה. ב-73, שלושה ימים לפני המלחמה, גולדה שאלה את אמן ואת הרמטכ"ל, מה יקרה אם הערכה שלכם היא לא נכונה, כלומר הם התנהגו אחרת ממה שאתם חושבים, ואז דדו הרמטכ"ל אמר לה, תשמעי, אם אנחנו ניקח בחשבון שזה יקרה אחרת, אנחנו חייבים עכשיו לגייס מילואים בהיקף גדול מאוד, הוא אמר, נדמה לי דרמטי, משהו כזה, ולהשאיר אותם מגויסים הרבה זמן. את זה גולדה לא הייתה מוכנה, כלומר זה השיקול שלה, מסיבות שלה, דיברנו על זה, כלומר ראש הממשלה הייתה מודעת לעובדה שהתפקיד שלה, הוא לקבל את ההחלטה אחרי שהיא שומעת את הערכה של אמן, ולא בהכרח לקבל אותה. עוד משהו, אני כדאי להזכיר ב-82, בגין לא קיבל את הערכת אמן שלא לסמוך על הנוצרים, וזה לא רק את הערכת אמן, זה הייתה גם הערכה של ראש המוסד, של חקה, שעל המצרים, על הנוצרים בלבנון לא צריך לסמוך, הוא משיקולים שלא רצה לסמוך עליהם, לבנות עליהם תהליך מדיני, זכותו המלאה, אבל אנחנו רואים את העובדה שלראש הממשלה יש את הפריבילגיה לקבל החלטה שונה מהערכה של אמן, ואז האחריות היא כמובן שלו. מה שקורה ב-2023, אנחנו דיברנו על זה, נתניהו סירב בכלל לשמוע את העזרה שמצאו להשמיע. אנחנו דיברנו על התרבות הפסולה של ועדות חקירה, יכול להיות שפה אנחנו יכולים לשוחח יותר ולהרחיב בנושא הזה, כי הנושא הזה עומד לפתחנו, לדעתי זה נושא, זה אשליה לחשוב שוועדת חקירה תיתן לנו תשובות. אז בהסתייגות שאנחנו באמת רחוקים עדיין מלדעת מה באמת קרה, אנחנו צריכים לדעת שוועדת חקירה לא בהכרח תיתן מענה כמו שאנחנו רוצים לשאלה, איך זה קרה לנו, מה קרה לנו, אולי להפך, היא תכשיל אותנו. זה מה שאני חושב, אני ממש נגד כל הוועדות חקירה האלה. רק נזק יוצא מזה, רק נזק. אני יכול לפרט גם. אנחנו דיברנו על זה יומיים לפני המלחמה, בדיוק על הנושא הזה, שוועדת חקירה גורמת נזק. היא באה לרצות את הציבור הרבה פעמים, למצוא איזה שאשמים, היא לא עושה חקירה, היא לא יכולה אפילו לעשות חקירה מלאה, אין לה את כל הנתונים, והיא גם גורמת נזק תוך כדי לחימה, כי היום
כל המעורבים, מה שיש בראש שלהם, כולל מראש הממשלה ועד ראש האמן ועד, אתה יודע, מפקד אוגדת עזה. הם כולם בוודאי. חושבים על ועדת חקירה. כי ואז זו מה שאתה התרבות. עושה זה לא פעולות שצריך לעשות, אלא מה שאני אומר עושים בבית המשפט שמדברים לפרוטוקול. כי וזאת זו ממש התרבות. דבר חמור מאוד. כי זאת התרבות, ואולי נדבר מילה על מה כן אולי כדאי לעשות, כי גם זה חשוב עכשיו. בכל אופן, אתה צודק, ועדת חקירה היא חשופה למניפולציות, היא חשופה לדיסאינפורמציה, היא חשופה להסתרת מידע. כשמתחילים לערב בזה עורכי דין, אז התשובות הן לא בדיוק התשובות האמיתיות, ובימינו אנשי יחסי ציבור וכל אחד יש לו את האנשים שלו בתקשורת ומפזרים את המידע שמתאים לכל אחד, מערפילים עובדות, ומצד שני אנחנו גם עדים לזה, אי אפשר שלא להתעלם מזה, שוועדת חקירה זה הרבה פעמים מאבאים של אנשים שמחפשים את הפרובוקציות, כל מיני כותבים, עיתונאים, תקשורת, ועדת חקירה בשבילהם זה לחם לקיום היומיומי שלהם. לא מתאים לנו כציבור כדי לדעת מה באמת היה. ב-73 ועדת אגרנט, אנחנו יודעים כבר מה היה, אנחנו יודעים שהיא קמה כדי למצוא את האשמים, היא הצביעה על אשמים רק מהמערכת הצבאית, היא הקריבה במידה רבה את הרמטכ"ל ואת ראש אמ"ן, לא שהם לא טעו, אבל היא הקריבה אותם בזה שהיא אמרה הם האשמים, היא לא עסקה בהיבט המדיני, לא נתנו לה לעסוק בהיבט המדיני, גם אם היא הייתה רוצה לעסוק בהיבט המדיני, היא לא הייתה יכולה, בכיוון שלא עסקה בהיבט המדיני, היא לא יכלה לשקול נכון דברים שבהם ההיבט המדיני כל כך משיק להיבט הצבאי, ולכן הרבה שנים אנחנו חיינו על הרגשה שאתה באת ונתן לנו תשובה, ממש לא. והיום לדבר, כשמישהו מדבר שהוא היה בוועדת אגרנט ולכן יש לו זכות, אפשרות לדעת טוב מה היה, בדיוק להפך, מי שהיה בוועדת אגרנט, אין לו שום מעמד היום בשיח הציבורי על... להפך, אני אגיד לך שהמסקנות של 73 בחלקם גרמו לנזק, ואני אגיד לך בתוך אמן, כל הנושא הזה של איפתחה מסתברה. שהוא גורם לנזק, כי הוא נותן לך היום הרגשה שכאילו אתה בודק גם את האופציה השנייה. אבל בפועל איך אתה בודק? אתה לא בודק, כי אתה מראש יודע שזאת איפתחה מסתברה. זאת אומרת, אתה שם מישהו ואתה אומר לו, בסדר, תגלם את הדעה השנייה. אז זה מיד מרוקן את הכל, וכל זה זה נעשה בשביל, אתה יודע, ועדת חקירה, שאפשר להגיד ששקלנו את הצד השני גם, את הדרך ההפוכה. כן, אני יכול גם להוסיף לזה שהאיפכא מסתברא או המחשבה מה חושב הצד השני, אנחנו חושבים מפה בראש ישראלי, אנחנו לא חושבים משם בצד השני, בצד של האויב או בצד של הראש הערבי, של צורת חשיבה אחרת, אנחנו לא שמים אצלנו כאיפכא מסתברא מישהו מהחמאס שישב ויחשוב בראש של החמאס, אנחנו שמים ראש יהודי שחושב, ראש ישראלי שחושב, כלומר זו צורת חשיבה שונה לגמרי, האיפכא מסתברא מפה, מול האיפכא מסתברא שאנחנו רוצים שתתקיים באמת. ואני יכול להגיד לך שוב, אולי אמרתי לך, שאני מדבר הרבה עם אלי זעירה, ואחד הדברים שהוא אומר, שטעינו ב-73 ואנחנו טועים כל הזמן, ש... אנחנו חושבים לא בראש של האדם השני, אנחנו חושבים מפה מה הוא יכול לעשות, אבל אנחנו לא שמים אצלנו את הראש שלו כדי שיעשה לנו את העבודה. אז אתה צודק לגבי האיפכא מסתברא. הנושא האחרון שאולי דיברנו עליו אז, או לפני האחרון, כי אתה הזכרת גם את הנושא האמריקאי שאפשר להרחיב בו, זה נושא לקיחת האחריות. אז לקיחת האחריות, אני חושב שחשבון נפש צריכים לעשות הרבה גורמים, תכף נגיע לגורמים המרכזיים, המדיניים והמערכת הצבאית והמודיעינית, אבל חשבון נפש צריכים לעשות קודם כל שומרי הסף שאנחנו מכירים שיש לנו בחברה דמוקרטית, תקשורת. תקשורת לא עשתה את העבודה שלה, בטח ובטח לא לפני 73, ובטח ובטח לא לפני 2023, לא העבירו את הביקורת אחרי זה, אנחנו כן שומעים את זה, אבל לפני זה ממש לא, אני לא רוצה לבוא עכשיו חשבון עם התקשורת. שומרי הסך, מבקר המדינה, יש מוסד של מבקר המדינה, הוא לא היה קיים בכל השנים האחרונות, ואנחנו יודעים בדיוק למה, יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב, לא שמענו שום דבר, שום דברי ביקורת שלו בנושאים שכל כך רלוונטיים למה שקרה ב-2023, שלא לדבר ביקורת על הערכות המערכת האזרחית
במקרה שקורה משהו כזה, תראה מה קורה, אנחנו רואים מה קורה, דווקא ארגוני המחאה, בלי שום קשר לעמדה שלהם, כיוון שהם היו מאורגנים להגיב, הם לקחו את היוזמה, והם החזיקו את העורף הישראלי, וגם את מהלך הגיוס, מיד שקרו האירועים האלה. המערכת האזרחית קרסה, לבקר המדינה לא הצביע על זה לפני זה. אותו דבר גם אני יכול לדבר על נציב שירות המדינה, ממונה מטעם, והוא לא הקפיד על מינויים ראויים בשירות המדינה, ואנחנו מערכת השירות המדיני של המדינה שלנו הוא רקוב, אנחנו רואים איך הוא לא מסוגל לנהל את האירועים גם עכשיו. זה התפקיד של שומר הסף, של נציב שירות המדינה, לדאוג שאירועים, מינויים לא ראויים לא יקרו. אני יכול גם להגיד מילה, במידה רבה גם המערכת המשפטית, אני חושב שגם היא צריכה לעשות חשבון נפש לגבי מידת המשקל שאתה צריך לתת לעילת הסבירות שהתקבלו, נעשו דברים כמו שנעשו. אני לא רוצה להרחיב, זה נושא הדין, הוא עדיין נידון בבית המשפט, אבל גם על זה צריך להעיר עכשיו. עכשיו, לדברים הכבדים יותר, המערכת המדינית. תראה, אחרי 73, גולדה נבחרה מחדש, היא לא הואשמה בוועדת החקירה שדיברנו עליה כבר, ולמרות זה היא בחרה להתפטר, כי היא ידעה על הכישלון שלה יותר ממה שהציבור ידע, יותר ממה שוועדת חקירה ידע, ויותר ממה שחלק מהאנשים מוכנים להודות בזה היום. היא בחרה להתפטר, 3 חודשים אחרי שהיא נבחרה מחדש. גם ב-82, אחרי 82, בגין ידע על הכישלון שלו יותר ממה שידע הציבור אז, איש מצפון, הוא בחר להתפטר. אחרי 2023, אני חושב שהדברים צריכים לאמר ברור, נתניהו חייב להתפטר, ואני אגיד למה, זה לא, הנושא הוא לא אישי. לא בגלל האחריות המיניסטריאלית שלו שהיא כבדה בפני עצמה, אלא הוא היה ראש הממשלה מ-2009 כמעט כל הזמן. הוא האדם היחיד שהיה במערכת ובתפקיד הכי בכיר. שרים התחלפו, שרי ביטחון התחלפו, רמטכ"לים התחלפו, אלופי פיקוד התחלפו, ראשי אמ"ן התחלפו, מפקדי אוגדות התחלפו. אז זה נכון שגם שם החלוקת, יש אחריות, אבל אצלו לא רק אחריות העל, ולא רק המקום שלו, אלא גם רצף הזמן שהוא היה במקום הזה. ולכן פה לא צריכה לוועדת חקירה, פה ההחלטה צריכה להיות מיידית, ואני עוד לא בא לנקודה שכרגע התפקוד שלו מול המערכת הצבאית לא מאפשר כמעט לחימה יעילה. אני מעריך מאוד את ראשי המערכת הצבאית שכל מה שהם עברו, הם היום מקיימים את הלחימה, אני מקווה שכמו שצריך, ומשתפים פעולה לפחות בינם לבין עצמם, אני לא יודע איך הם במערכת יש לי פה ש... שאלה אליך. כן. אני דיברתי עם דוקטור חיים אסם. כן. ו... אני חושב שהוא גם חושב שנתניהו צריך להתפטר, ואני רוצה גם להוסיף למה שאתה אמרת, שהוא הוביל את הקו המדיני הזה, זאת הייתה מדיניות, צריך להבין בסוף המדיניות שלו, שצריך להתכונן לפעולות ראווה באיראן, ולהתכונן למכה באיראן, ולרוקן את הצהל מהכוח האחר, אנחנו רואים את זה היום באי הרחות שלנו, זאת הכל קונספציה מדינית שקרסה פשוט, שאנחנו נבנה, על החמאס מול רשות, שאנחנו נבנה לפעולות יפות באיראן, שאנחנו נביא את תקציב המוסד לרמות של, הוא כבר מתקרב לחצי מתקציב צה"ל, אני לא יודע, לשליש מתקציב צה"ל, כאילו, מספרים מטורפים כנראה שם עפים, וכל זה זאת החלטה, זאת מדיניות, צריך להבין, זאת מדיניות מסודרת שהיא פשוט קרסה, ולכן לדעתי מי שהתווה את המדיניות הזאת צריך להתפטר, זה ברור. אבל מה שאומר לי דוקטור חיים אסא, כן, ידידי, שהוא חושב שגם אנשים שנמצאים בתוך הצבא, הוא אומר, כל מי שכשל, הוא אומר, באותו בוקר של שבת, השביעי לחודש, הוא אומר, הוא לא יכול לתפקד בצורה נורמלית. הוא אומר, כי הם כבר מתפקדים במטרה לנסות ולשפר את מה שהם כאילו כשלו בו. והוא אומר, זאת לא גישה נכונה, אנשים שיש עליהם עול כזה, צריך להוריד אותם ולשים אנשים שהם טריים, שאין עליהם שום שיקולים, חוץ משיקולים... של מה שצריך לעשות. כן, אז אתה עשית פה הפרדה שאני התחלתי לעשות אותה בין האחריות המוחלטת של המערכת המדינית, שבמקרה הזה ראש הממשלה, כי הממשלה היא לא רלוונטית במקרה הזה, והקבינט שהיה לו זה קבינט שבאמת הוא בעצמו זלזל בו, וההחלטות היו שלו, ובין איך אנחנו צריכים להתייחס למערכת
הצבאית והמודיעינית, זה במקרה הזה זה הרמטכ"ל, זה מהרמטכ"ל ומטה בצבא ומראש השב"כ ומטה במערכת המודיעינית. פה אני הייתי נזהר, אני הייתי אומר שלא צריך ועדת חקירה, כמו שאמרנו, ועדת חקירה לא תמצא את זה, אני כן חושב שצריך ועדה שתבדוק מקצועית מה היה, ורחוק מהתקשורת, ובלי עורכי דין, ובלי יחסי ציבור, תנסה לראות בדיוק למה המערכות האלה קשלו, כי ברור שהן קשלו, הרי אנחנו לא צריכים בכלל להרבות מילים על זה, ברור שהן קשלו. כן. עכשיו אנחנו צריכים גם יש פה כישלון כאן. מוחלט של המערכת, כן? אני חושב שאמן פה קשל בצורה... אין ויכוח, אני חושב שזה ברור גם לרמטכ"ל, הוא אומרים את זה ראש אמ"ן וראש השב"כ אמרו את זה בפירוש, אבל אנחנו, מה שמעניין אותנו, מה אנחנו עושים עם זה עכשיו. עכשיו, אם אנחנו נהפוך את זה לעניין אישי, זה תהיה טעות, כי אני חושב שהרמטכ"ל הבא, הוא לא יהיה יותר טוב מהרמטכ"ל הזה, וראש אמ"ן הבא לא יהיה יותר טוב מראש אמ"ן הזה, וראש השב"כ הבא לא יהיה יותר טוב מראש השב"כ הזה. אפשר להגיד את זה גם אחורה. גם ראש ממשלה, אנחנו לא יודעים אם הוא יהיה יותר טוב. אבל ראש הממשלה, נכון, אבל ראש הממשלה הוא אדם נבחר ציבור, האנשים האלה הם אנשים ממונים, וזה הבדל גדול מאוד, ושלא לדבר על זה, שהזכרנו את זה, שהאחריות שלהם היא אחריות לפרק זמן מוגבל, והם ממשיכים תפיסה שהייתה לפניהם, אולי צריכים לבדוק אותה, אצל ראש הממשלה, פרק הזמן שהוא היה אחראי למערכת, הוא בפני עצמו מחייב את ההתפרטות המלאה שלו. עכשיו, אז לגבי המערכת הצבאית והמודיעינית, חייבת להיות פה בדיקה שלא כוועדת חקירה, ולא כהאשמה והסקות מסקנות אישיות, הם ידעו להשיג את המסקנות האישיות, אם תידרשנה במלואם, אחרי שהדברים האלה יובערו. אבל נגיד גורודיש במלחמת 73, שמו לו חיים בר לב. בתוך כדי המלחמה. תוך כדי לחימה, כן. תראה, שם הייתה מערכת הרבה יותר מורכבת. תראה, הלחימה שם הייתה לחימה שונה לגמרי. נלחמנו מול צבא, בחזית הרבה יותר רחבה. צריך לזכור מול מי אנחנו נלחמים. המלחמה הזאת זה לא בדיוק מלחמה. כדאי שאת זה נבהיר, זה נכון שהיא קשה, היא בעייתית. אנחנו נלחמים נגד כוח שאנחנו כוח שלא מפעיל מולנו שריון, לא מפעיל מולנו חיל האוויר, ועוד הרבה הרבה דברים אחרים. שם המלחמה הייתה הרבה יותר מורכבת, ולכן נוצרה מערכת יחסים קשה מאוד בין האנשים שם, וגם בזה היה צריך לטפל. אני לא יודע אם זה קיים היום, אני לא מתרשם לפחות שזה קיים היום. בסופו של דבר זה בני אדם, וכשנמצאים במצבי לחץ, אז גם נוצרים מתחים אישיים. נראה לי שלפחות כרגע המערכת מתפקדת בצורה משתפת פעולה, כך שאין את הבעיה הזאת שצריך לשים מעליהם מישהו אחר. מה שאתה אמרת, או שמה שחיים אסה אמר, שעצם העובדה שהם יודעים שכבר יש עליהם ענן כבד, מקשה עליהם על הפעולה עכשיו. אני לא מתרשם שאנשים, מדובר בבני אדם, וצריך לבדוק גם מי האנשים, אני לא מתרשם שהאנשים האלה, הרמטכ"ל הזה וראש אמ"ן הזה, וראש השב"כ הנוכחי, הם מתקשים לתפקד בגלל מה שקרה. הם עכשיו נראה לי שהם רתומים לעבודה שלהם. כשהעסק הזה ייגמר, ואנחנו מקווים שיגמר, נוכל להחזיר את המצב לשפיות מבחינת ההתנהלות. הטיפול בחמאס לא ייגמר כל כך מהר, לא מבחינה צבאית. הטיפול בחמאס, הבעיה שלו, זה התשתית האידיאולוגית הכל כך בעייתית שקיימת שם. אבל לפחות המהלכים הצבאיים ייגמרו בין השאר בגלל הנושא שתכף נדבר עליו האמריקאים. אבל בדיוק, זה מה שאני רציתי להגיד. בוא נעבור לנושא שאתה הקדשת לו כל כך הרבה זמן. בסיטואציה הנוכחית, אני לא חושב שכרגע, בניגוד לראש הממשלה, האנשים, אנשי המערכת הצבאית והמודיעינית צריכים להסיק מסקנות כבר עכשיו. לגבי המערכת המדינית, אמרתי כמסגרת, ותכף אתן לזה פרטים, אנחנו פועלים בסד שהמעצמות, המדיניות הגלובלית מכתיבה לנו. ואנחנו צריכים להכיר בזה, כשנשתף עם זה פעולה אנחנו נזכרים, כשלא נשתף עם זה פעולה אנחנו מפסידים. וב-73 המערכת הגלובלית, מי שקבע את זה, זה היו שני אנשים, זה ניקסון וקיסינג'ר, בעיקר קיסינג'ר, אבל בחסות הנשיא ניקסון, כל עוד שהוא תפקד בלי פרשת ווטרגייט על הראש שלו, והם
האינטרס שלהם היה להוביל למסע ומתן בין ישראל ומצרים, פשוט האינטרס שלהם, ואנחנו פעלנו נגד האינטרס שלהם בגלל האינטרס של ראש הממשלה, גם הפוליטי פנימי וגם המדיני, שלא לנהל מסע ומתן, לדחות מסע ומתן, אם במסגרתו אנחנו נצטרך לוותר על דרישה לסיפוח. וכיוון שפעלנו נגד זה, אנחנו יצאנו נזכרים. הרי קיסינג'ר אמר לגולדה, תגידו שאתם רוצים הסכם שלום, תתחילו לדבר ואחר כך תעלו את הבעיות האלה. כלומר, הצעה טקטית, והוא ניסה כל פעם להסביר לה, אין שום סיכוי שהדרישה שלכם המדינית לסיפוח שטח גדול היא תיענה. אתם מקסימום יכולים להיות שיקולים קוסמטיים. לא נשמענו לזה ושילנו מחיר כבד. מה קורה עכשיו? מה קרה אחר כך? מיד אחרי זה קיסינג'ר את המתווה שלו תוך כדי המלחמה כבר. המחקר תוך כדי המלחמה עוד לא נעשה עד הסוף, רחוק מלעשות עד הסוף. תוך כדי המלחמה, ברגע שקיסינג'ר הבין שהצד שלו, כלומר הישראלים, עברו לניצחון, כלומר ההישג הצבאי הוא מדינת החסות שלו, הוא דיבר עם סאדאת באמצעות שדרים שהוא הולך להביא להפסקת אש ולהתחיל מיד את המהלך המדיני, למעשה את המהלך המדיני שהוא נמנע ממנו בגלל התנגדות של ישראל לפני המלחמה. הוא סיכם עם סאדאת שהוא מגיע מיד אחרי הפסקת האש למצרים, לאזור, ומנהל מסע ומתן. והפגישה הראשונה שלהם בתחילת נובמבר 73 היא זו שקבעה את כל המהלכים המדיניים עד להשגת הסכם השלום של בגין מ-77 הגעה של סאדאת, וב-79 חתימת הסכם השלום, בדיוק לפי המתווה של קיסינג'ר, בשלבים לאט לאט, כדי לאפשר לישראל לקבל את הביטחון שיש לביטחון בהסכם שלום, ולהחזיר את הריבונות, להכיר בריבונות המצרית על סיני, אבל ליישם את זה בשלבים. ולהזכירך, קיסינג'ר שעה באזור במשך עד סוף מאי 74 כדי להגיע לכל ההסכמים, הסכם מיצוב, הסכם הפסקת האש, אחר כך הסכם הפרדת הכוחות בין ישראל ומצרים, אחר כך הסכם הפרדת הכוחות בין ישראל וסוריה, הוא ממש חי במטוס שלו, אנחנו זוכרים את הסיטואציה הזאת, וניהל למעשה את ממשלת ישראל, ממשלת ישראל כמעט לא תפקדה אז, לא התקשתה לקבל החלטות. זאת אומרת, זה דומה למצב היום. היום אפילו יותר, יותר, יותר משמעותי. תראה, אמר לי, אני מרשה לעצמי להגיד, בתשעה באוקטובר התקשר אל אלי זעירה, הוא אומר, תשמע, האמריקאים שולחים נושא מטוסים לאזור, את ג'רלד פורד, שהולך להיות שינוי דרמטי במדיניות האמריקאית באזור. הוא לא ידע עד כמה הוא צדק, כי בהמשך הגיע עוד נשיא בדמות נושא בטוסים, אייזנאואר, והגיע נשיא אמיתי בשר ודם, והגיע מזכיר המדינה, ולראשונה בהיסטוריה הם מעורבים בהחלטות הקבינט, כולל נוכחות בהחלטות הקבינט, וגם גם היום... גם במבחינה צבאית, שהלכו לפה את אלוף גלין ועוד שורה של קצינים בכירים. לא סומכים על נתניהו, לא על שיקול הדעת שלו, לא על הגישה שלו, ומכתיבים לו עכשיו, היום אנחנו... לא היה דבר כזה בהיסטוריה שלנו, אנחנו שבועים בידי האמריקאים גם מבחינה כספית, גם מבחינה צבאית וגם מבחינת הגיבוי המדיני. והגיבוי המדיני פה הוא חשוב, כי הסנטימנט שהאוהד בישראל בעקבות המעשי הזוועה שהיו ב-7 באוקטובר, מתחלפים עכשיו כשאנשים רואים את התמונות מעזה. מה לעשות, זה הציבור בעולם, אתה לא תמיד יכול להסביר לו את ההבדל בין מה שהחמאס עשה ומה שאנחנו עושים, אבל מול זה אנחנו צריכים להתמודד, ומול זה צריך להתמודד גם הנשיא האמריקאי, שלא נדבר על שיקולים אחרים שיש לו, איפה רוסיה בתמונה, אוקראינה, סין וכו', כל הדברים האלה הוא צריך להתמודד, ושיקולים פנימיים שלו, של אופוזיציה בתוך המפלגה שלו, המפלגה הדמוקרטית, כל זה מכתיב לו את התנאים, והיום את הגיבוי המדיני שאנחנו צריכים מהאמריקאים, בלי זה אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר, אנחנו שבועים בידי האמריקאים. אני רוצה לשאול אותך, אבל פה שאלה, האם זה טוב או רע, ואני אגיד לך, אני ראיתי גם דברים חיובים בזה שאפשר להגיד גושים חזרו, מלחמה קרה חזרה, כי ברגע שאתה הופך לחלק מהציר, אתה כבר לא לבד, אתה כבר אוטומטית יש לך תמיכה של הציר, והצלחה שלך יותר תלויה בהצלחה של הציר שלך, בגוש שלך, כן? אתה לא חושב שיש בזה יתרונות, זאת אומרת, יש פה הספקה של נשק שלא צריך להילחם עליה כמו ב-73,
יש לנו גם גיבוי לא רע מדיני עד כה, וגם יכול להיות שיתחשב בעובדה כמה כוחות נמצאים פה אמריקאים, כן, זה פעם ראשונה בהיסטוריה, שכבר שלושה קבוצות של נוסעות מטוסים נשלחו והכל, תראה, יכול להיות גם גיבוי מאוד מעשי פה, אם איראן תתערב, אם חיזבאללה תתערב, מה לדעתך פה יותר, יותר זה יתרון או יותר חיסרון? אז ככה, קודם כל, הגיבוי המעשי הוא כנראה יותר גדול ממה שאנחנו יודעים, זה לא רק נוסעות מטוסים, זה הרבה יותר מזה, זה האמל"ח שהאמריקאי שנמצא פה, ואני לא יודע על אנשים אחרים או יועצים או דברים אחרים או עזרה מודיעינית, אני לא יודע, אנחנו לא יודעים, אבל אני חושב שהוא הרבה יותר מהנוסעות מטוסים, ולהזכירך, אנחנו עוסקים רק בעימות הצבאי שלנו ושל חמאס, אנחנו לא מדברים עוד על עימות רב זירתי, לא הלבנון, עוד לא התחיל, נקווה שלא יתחיל, ולא הדברים אחרים, לא מסוריה ולא איראן. אנחנו כרגע רק בלחימה מוגבלת, ועדיין אנחנו תלויים תלות מוחלטת באמריקאים, אין ללחימה ואין כהרתעה מפני התערבות של גורמים נוספים. עכשיו, אתה אומר, יש לזה יתרון, נכון, אנחנו בני החסות, אנחנו חלק מהציר, אנחנו לוחמים של הצד הזה, אנחנו עומדים בחזית שלו, אז אנחנו נהנים מזה, יש לזה גם חיסרון, שברגע שאנחנו מזוהים כחלק מהציר, אנחנו גם האויב, גם אם לא האויב ללחימה, אבל האויב המדיני לפחות, של מי שעומד מהצד השני, וגם את זה צריך לזכור, וזה חיסרון. אבל אני רציתי לגעת פה בנקודה אחרת, שאנחנו לא יודעים איך זה יתפתח, ואנחנו לא יודעים איך המעורבות האמריקאית תחזיק מעמד. גם לה יש מגבלות. אבל אם רוצים להיות אופטימיים, ולראות את האפשרות האופטימית שתהיה, שלא בהכרח תהיה האפשרות המעשית, לא בהכרח זה יתפתח, יש היום הזדמנות נדירה לאמריקאים לכפות הסדר באזור, הסדר שמחכים לו שנים, הוא לא יכול להתבצע בין ישראל ובין הפלסטינים, ושום ראש ממשלה ישראלי ושום מנהיג פלסטיני לא יקבל כל הצעה שתעמוד על השולחן, זה יכול להתקבל רק בכפייה של הקהילה הבינלאומית, ובהסכמה של העולם הערבי, לפחות העולם הערבי הצוני. והיום יש הזדמנות בלתי רגילה, כיוון שהתקיפות בעזה לא תימשכנה לאורך זמן, ויצטרכו לעשות שם משהו. ויצטרכו לשקם את הרצועה, יש אפשרות לשקם את הרצועה בהסדרים ארוכי טווח, מאוד מאוד זהירים, אי אפשר לתת לדעתי לפלסטינים, כיוון שהתרבות של החמאס, התרבות, האידיאולוגיה הפנאטית הדתית והאידיאולוגיה הלאומנית של החמאס היא כל כך מבוססת עמוק באוכלוסייה, היא צריך לעבור פרק זמן ארוך עד שניתן יהיה להפקיד לרשות הפלסטינית, לעבור מאוטונומיה למדינה פלסטינית, ולכן תקופה ארוכה, הקהילה הבינלאומית צריכה להיות מעורבת פה, גם בשיקום וגם בשליטה על בתלות הכספית של האוכלוסייה בקהילה הבינלאומית, ובתלות של מערכת החינוך המקומית בקהילה הבינלאומית, אבל היום יש הסתמנות בלתי רגילה שהקהילה הבינלאומית בראשות האמריקאים יובילו את זה להסדרים ארוכי טווח, ואנחנו נצטרך לעמוד בפני זה. אני רוצה לבדוק מולך עוד תזה שיש לי, אני לא יודע אם היא נכונה. מה שאני טוען, אני אומר שזאת מלחמה ראשונה שאין לנו סכסוך עם העולם הערבי. ויש כרגע סכסוך עם מדינות מאוד ברורות, כן, איראן וכל בעלות הברית שלה. ואז אני אומר, האם לא שווה לנו היום, היות ואנחנו חלק מהציר, כן, של האמריקאים ובנות בנות ברית של ארצות הברית, האם לא כדאי לנו כרגע, למרות כל הסכנות והנזק שיהיה, למשוך למלחמה עם חיזבאללה ואיראן? כי מה שאני אומר, אין לנו ערובה שעוד 3, 5, 10 שנים תהיה ממשל אמריקאי, ויש טוענים שביידן הוא נשיא ציוני האחרון של ארצות הברית. אולי כדאי לנו עכשיו. תראה, לדבר על כדאי במלחמה זה דבר מאוד מאוד מסוכן, כי אתה יודע איך זה מתחיל, אתה לא יודע איך זה נגמר. אבל ליזום, אתה יודע, ליזום, לא לחכות. אני מסכים שקשה לנו להשלים עם האיום של חיזבאללה עלינו. קשה לנו להשלים. במידה רבה, אנחנו מסתכלים היום על מלחמת לבנון השנייה, על 2006, אחרת עם מה שהשתכלנו עליה קודם, כי אנחנו מבינים את המשמעות שניצלנו את ההזדמנות, ואנחנו חיסלנו לתקופה מסוימת את האיום של החיזבאללה. היום האיום הזה הוא הרבה יותר גדול, אני מניח שיש לנו גם יכולת להתמודד מולו,
אבל להתחיל היום עימות מול החיזבאללה, היום בנקודת זמן הזאת, בשבר של החברה הישראלית, בעובדה שראש הממשלה חייב להתחלף מהר, והמערכת הפוליטית עוד לא בנויה להיבנות, והשסע שנוצר פה בחברה הישראלית עוד לא התאחר. להיכנס עכשיו ללחימה, שהמשמעות של הלחימה שהעורף הוא החזית, וזה החלטה קשה מאוד. כלומר, עומד פה הדילמה שמצד אחד אנחנו לא יכולים להרשות איום, ומצד שני אנחנו גם לא כל כך יכולים להרשות מלחמה, ולכן גם פה זה אולי נקשר למה של השיחה, לדברים שאמרנו כמה דקות קודם, גם פה אנחנו כרגע נעזרים באמריקאים כדי לוודא שהאיום המאוד מאוד מוחשי הזה מצד חיזבאללה ואיראן הוא לא יקרה, כי הם כרגע נותנים לנו את המטריה, אם אתה רוצה לחזור, כמו שהצרפתים נתנו את המטריה האווירית ב-56. אנחנו לא יודעים מה יהיה עוד רגע, אז אנחנו, יכול להיות שבעוד יום נצטרך לדבר שוב על דברים שמתרחשים עכשיו. כן, טוב, אני מסכים, בוא נמשיך לעקוב, ובאמת כרגע, למרות התקופה הקשה, אני יכול להגיד שמאוד נהניתי לדבר עם איתך, היסטוריון צבאי, איגל קיפניס, דוקטור איגל קיפניס, כן, שכתב כמה ספרים שהם ספרי חובה בהיסטוריית המלחמות של ישראל. תודה רבה לך, ונאחל שכל חיילינו יחזרו בשלום ושנחזור עם תודה. הניצחון. תודה רבה, ונקווה ליום שקט היום.